ערב טוב, מיכל. כן, זה באמת ערב שחיכו לו הרבה מאוד זמן על ההכרזה הזאת, כל כך הרבה זמן, רק בתי הקולנוע נשארו סגורים אחרי שיתר מוסדות התרבות נפתחו, וביום חמישי הקרוב הולכים להיפתח בתי הקולנוע הגדולים, המסחריים בישראל. איך זה הולך לעבוד שעת, וספציפית בסוגיית הנוער והילדים? אז ככה, חלק מהאולמות יפעלו בתנאי תו ירוק, כמו שאנחנו מכירים, זה אומר מחוסנים, מחלימים, מציגי בדיקת קורונה שלילית. וחלק מהאולמות יפעלו בתנאי תו סגול, זאת אומרת שהילדים בעצם שאינם מחוסנים ולא בהכרח יכולים לרוץ כל שני וחמישי לעשות בדיקת קורונה רק בשביל להיכנס לאולם הקולנוע, יוכלו להיכנס בהתניה של בדיקת חום בכניסה לאולמות, עטיית מסכות, וכמובן לא משנה באיזו הקרנה, בין אם זה באולם של תו ירוק ובין אם זה באולם של תו סגול, מקפידים בבתי הקולנוע לשמור מרחק של כיסא בין הזמנה לה...